כל אחד ואחד מאיתנו שיצמד לתורה, שיצמד לחכמי התורה, שיצמד לעצות של התורה. העצות של התורה, הזוהר הקדוש אומר, תרי"ג מצוות זה תרי"ג עתין. עתין, עין יוד תת יוד נון. עתין זה עצות. התורה זה תרי"ג עצות. תרי"ג כולה עצות לייעץ לאדם איך ללכת בדרך נכונה, איך לא לטעות בדרך. התורה גם זה תרי"ג פיקודים, דברים מופקדים, סגורים, שצריכים לפתוח ולגלות את האור שבתוכה. בעולם יעזור לנו, שאנחנו באמת נזכה ללכת בדרך ישרה, ללכת בדרך נכונה. תראו רבותיי כמה העולם הזה שקר. תראו את כל הפוליטיקה איך מתפרקת לרסיסים. כל אלה שהיו הכי מאוחדים, אף אחד לא יפריד בינינו. תראה כל אחד מקים מפלגה, כל מה נהיה שם, הקרקש? זה פשוט לא להאמין, דיבורים כמו החול ואין מה לאכול ולא לשתות גם. בלבלים את המוח בלי סוף. זה התנתק מזה וזה התקים מפלגה וזה הקים וזה הקים וזה הקים. תבח שמו לעד. כולם נפרדים. איפה כל החיבור, איפה כל המילים, איפה... אין לזה משקל, זה שטויות. אין שמה מוסר, אין שם יראת שמיים. שמה, כל זה אינטרסים. אינטרסים, כי כל עוד יש לי אינטרס להיות איתך, אנחנו נביא אחד. כשאני אגלה קטע, אני מעיף אותך ואני הולך לבד, אני אקח את ההוא ואני אקח את ההוא. אל תחשבו, גם אלה שהתחברו עכשיו הם באמת חברים. כל עוד הוא רואה בו עניין, בסדר. כמו פעם הקודמת שהראשונים התחברו.